אוקיי, אני הולכת לנסות את המשחק הזה, אבל אני לא מבטיחה שהפרק הזה יהיה ארוך, כי זה משחק מעצבן! כן. וואי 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 רגע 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 Game over. אמרתי לכם שאני לא אמשיך אותו הרבה. זה משחק מעצבן. כן. שברתי מאז הפעם האחרונה, אבל עדיין. מיין. וואי, וואי, וואי! טריאנגל. גיים אובר. השגתי את הטריאנגל! למה זה נעשה פה? גיים. אוי, המשחק הזה מסוכן, זה ממכר. גיים אובר. מיכל, תעשו את זה יותר מהר? גיים. גיים אובר. נו, באמת! גיים. Game no! over again. מיכל, תפסיקי לעשות מעצמך פדיחות. Game over again. Game over again. Game over. אוי, מיכל, הצד השני. כן. Game over. מה את עושה את זה לעצמך? Game over. די! Game over. לא! לא, אני רוצה להצליח להגיע לטריינגל עוד פעם. Mine. Wow. Game over. Again. Mine. Wow. Game over. Again. Game over. למה אני מייצרת? Game over. מה ניסחתי? אוקיי, אני מנסה עוד פעם אחת. כן. אני אוהב את המשחק הזה, אבל הוא מעצבן. Game over. עוד פעם. כן. וואי וואי וואי. וואי, וואו, game over, again. אתם מכירים את זה? game over, למה אני מדברת תוך כדי? אתם מכירים את זה שאתם מתעצבנים על משחק מסוים, אבל לא מסוגלים להפסיק לשחק? זה מה שקורה עכשיו פה. למה אני זז יותר מדי? Game over again. Mine. Ooh. Game over again. Game over again. אני שונאת את המשחק הזה, אבל אני אוהבת את המשחק הזה. אתם רואים?
הכי מרוב שהמשחק הזה מעצבן. וואו וואו. המוזיקה אבל מגניבה, אני אוהבת את זה. לא! למה חיכיתי כל כך? אוקיי. Game over again. Game over again. Mine. Game over again. The guy, I'm a beautiful. Game over. Nimazli!